5 חלומות ללא עלות. תורמים בלי להוציא שקל מהכיס, ונכנסים להגרלות יומיות, שבועיות וחודשיות, ושאר הטבות למשתמשי הכרטיס. והכל בכרטיס נוח, מאובטח וקל לתפעול. כרטיס מעמידים 360 הינו כרטיס נטען מבית נדרים קארד. אז איך זה עובד? מטעינים סכום מראש וקונים ברוגע וביד רחבה. הטענתם 1,000 שקלים? נכנסתם ל5 הגרלות יומיות במשך השבוע, הגרלה שבועית על מוצר נחשק יותר, והגרלת דאבל חודשית שווה במיוחד. הטענתם 2,000 שקלים? הרווחתם הרבה יותר. נכנסתם לכל ההגרלות היומיות במשך החודש, 4 הגרלות שבועיות, ו2 כרטיסי הגרלה להגרלת הדאבל החודשית. הטענתם 3,000 שקלים, סיכויי הזכייה עולים וגדלים. נכנסתם פעמיים לכל ההגרלות היומיות והשבועיות, וקיבלתם 3 כרטיסים להגרלת הדאבל הגדולה. הטענתם סכום גבוה יותר, כל 1,000 שקלים מזכים בכרטיס הגרלה נוסף לכל ההגרלות. הכרטיס מתקבל בלמעלה מ2,000 חנויות ורשתות מוכרות. ניתן להטעין גם ב3 תשלומים. איבדתם את הכרטיס? חוסמים במוקד השירות ומקבלים כרטיס חדש במהירות. כ5% מסכום העסקה עוברים להחזקת תורה, במימון בעלי החנויות בלבד, ללא השפעה על עלות הקנייה שלך. אין כאן טריקים. אתם מטעינים 1,000 שקלים וקונים ב1,000 שקלים. אותו כסף, אותם קניות, בלי הפסד ובלי עלות נוספת. אז איך זה עובד? 20 שניות ואתם בפנים. בטלפון, וקליק ואתם בפנים. בנדרים פלוס. קליק ואתם בפנים. אז למה אתה מחכה? הזמן כעת כרטיס, הטען אותו וצא לקניות ברוגע וביד רחבה, ותזכה בכל הטוב בזה ובבא. לחצו על הלינק המצורף והזמינו כרטיס ישירות עד הבית ללא עלות.